שומעת אחותי, יש כמה אופציות. תקשיבי. אחד, זה או שאנחנו יורדות לאילת, צוות בידור באילת. עכשיו זה גם מועדפת וזה להיט, יעני לגור שם, את מבינה? אוקיי, אופציה שנייה, זה אנחנו הולכות עושות קורס ברמנים בתל אביב. אין אחותי, אנחנו מברמנות במורפיום, ים חתיכים, אין, עפות, עפות על תל אביב. אופציה שלישית, תקשיבי טוב, יורדות לעגלות בחול. אבל מה, שמעתי שמשמינים שם מהדונלדס. צריך לחשוב על זה. דוד, נו בוא תן לי פה קונטרה! יאללה ויקטור, בואו גם! סאם!